ערב טוב לכולם, ותודה רבה למי שמצטרף בשעה המאוחרת הזאת. אז שמי רבקה מקזימוב, ואני רוצה לדבר איתכם הערב על קהילות גרמניה בעידן של היום. אני רגע אשתף אתכם במצגת. רוני, אני רוצה לשתף. אין לך, את לא יכולה לשתף? הנה, עכשיו זה עובד. אוקיי, אז אני עובדת במכון שטראוס עמיאל, מכון שמכשיר שליחים לקראת יציאה לשליחות. גם אני בוגרת המכון ובוגרת כמה וכמה סבבים של שליחות. לפני שאני מתחילה לדבר על גרמניה, אני רוצה דווקא לדבר קצת על חג השבועות. חג השבועות הוא חג מאוד ארץ ישראלי במהות שלו. זה חג של עלייה לרגל, הבאת ביקורים מפירות הארץ. אנחנו ככה כל החג סביב הגאולה השלמה של בניית בית המקדש בירושלים. אז מה בעצם המקום של שבועות ליהודי שחי בחוץ לארץ בחג הזה? האם יש עניין לחגוג את החג הזה בחוץ לארץ, או שאולי עדיף שכולם יעלו לארץ ויחגגו כאן? אני אתן לכם עוד דוגמה עם דילמה דומה. חג פסח, גם הוא חג של עלייה לרגל, זה חג שבו נגאלנו, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הביא אותנו אל הארץ המובטחת. מה מקומו של יהודי בחג הזה, יהודי שחי בחוץ לארץ? האם העובדה שהוא לא חי את אותה גאולה מבחינה גיאוגרפית מרחיקה אותו מהמשמעות ומהמהות של החג הזה? האם החיבור שלו הוא פחות בגלל שהוא חי בארץ אחרת? קצת לפני פסח האחרון, בעלי ואני התלבטנו אם לעשות את החג אצל ההורים, אולי לארח חברים או לנסוע לגרמניה. האם מקומנו כאן בחג? האם מקומנו שם? ערב פסח אנחנו נוחתים ברויטלינגן, עיירה קטנה לא רחוק משטוטגרט בגרמניה. הגענו לשם כדי להעביר את ליל הסדר ואת התפילות בקהילה קטנה שמונה כמה עשרות חברים. מגיע ליל הסדר וקומץ אנשים מתאסף לתפילה. לא ברור אם כולם יהודים, רובם מדברים ברוסית ורק מעטים מדברים גרמנית או אנגלית. הם לא מכירים את התפילה, הם לא מתמצאים בסידור, אבל הם מאוד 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 מתרגשים מהנוכחות שלנו שם. אחר כך מגיעים עוד ועוד אנשים ומתאסף קהל שהגיע לחגוג את ליל הסדר ואת חג פסח. הם לא ממש מכירים את סיפור האגדה, הם לא מכירים את השירים, לא מכירים את המנגינות, הם לא גדלו על זה. אולי הם שמעו פעם משהו, אבל הם לא זכו לחגוג את החג הזה כהלכתו, בוודאי לא בילדותם. ואנחנו יחד איתם מספרים את סיפור העם היהודי שיצא ממצרים והגיע לארץ. סביב השולחן יושבים איתנו גם פליטים מהמלחמה באוקראינה, ואנחנו מנסים ברגישות לדבר על המהות של החג, שהיא הגאולה והחירות, בידיעה שהאנשים האלה איבדו בעצם את כל מה שהיה להם ממש לפני רגע, וכל כך קשה לדבר שם על גאולה ועל חירות. אבל האור שלהם בעיניים פתאום ניצוץ נדלק, והם שואלים שאלות, ומבקשים לשמוע עוד, ולשוחח, ונהנים מהילדים ששרים את מה נשתנה. החיבור שלי לקהילות גרמניה התחיל בעצם לפני 13 שנה. הכרתי את בעלי, שבדיוק חזר משליחות של שנתיים בברלין, ומיד אחרי שהתחתנו נסענו ביחד לעבוד בקהילות קטנות ומרוחקות ברחבי גרמניה, במשך 3 שנים. בעצם עד היום אנחנו ממשיכים להגיע לקהילות שם, בעיקר בתקופות החגים. כבת למשפחה שרבים ממנה נספו בשואה, אני מודה שבהתחלה היה לי קשה מאוד עם הרעיון של עבודה עם יהודים בגרמניה. כולנו יודעים איך הסתיים הסיפור שם. ושאלתי את עצמי, האם במקום כזה יש סיבה לחדש ולחזק את הקהילות היהודיות? האם עלינו לבנות אותן באופן שיאפשר המשכיות ושלא על מנת להעלות אותן לארץ? ככל שהעמקתי בהיכרות איתם, הבנתי את החשיבות ואת המשמעות של עצם קיומם שם כיום. אבל לפני שאני אדבר איתכם על הקהילות האלה בעידן המודרני, חשוב להבין את הרקע ואת הבסיס של הקהילות בגרמניה. אז בואו נרוץ רגע על הרצף ההיסטורי באופן כללי. לא ידוע מתי בדיוק התחילה ההתיישבות היהודית בגרמניה, אבל יש מקורות שמתארים התיישבות יהודית שם כבר מתקופת בית שני. יהדות גרמניה, היהדות המכונה יהדות אשכנז, היא אחת הקהילות היהודיות העתיקות והמשפיעות באירופה. יצאו ממנה רבנים גדולים,
ספרי הלכה ומחשבה שמהווים אבני יסוד ביהדות שאנחנו מכירים היום ובעצם אנחנו משתמשים בהם עד היום. יהודי גרמניה היו דמויות משפיעות מאוד בחיי התרבות, האומנות, הרוח והמדע של גרמניה. בימי הביניים, ככל שהתחזק מעמדה של הכנסייה הנוצרית, החל מעמדם של היהודים בגרמניה להתערער. עד שנת 1096, שבה בוצע טבח ביהודים שישבו בחבל הריין, ומאז התחיל תהליך ארוך, ארוך, ארוך וכואב של ירידה במעמדם של היהודים, גם מבחינה פוליטית וגם מבחינה ביטחונית. בימי הביניים עברו על היהודים כמה וכמה גלים של פרעות קשות, עלילות דם. נרצחו אלפים ועשרות קהילות הושמדו. האוכלוסייה היהודית הלכה והדלדלה, ויהודים היגרו מגרמניה לארצות אירופה. במאות ה-17 עד ה-19, אני קופצת קצת, חודשו קהילות רבות בגרמניה. בעצם יהודים שעזבו בימי הביניים החלו להגר חזרה מארצות אירופה, וגם מגורשי ספרד מצאו את הדרך לגרמניה, והקהילות התחילו להיבנות לאט לאט מחדש. עכשיו, בתוך זה אנחנו צריכים לזכור שבמאה ה-18 התחילה תנועת ההשכלה היהודית, שהיא עודדה בעצם השתלבות בחברה הנוצרית, בחברה הכללית, והיא הובילה להתבוללות ולאובדן של זהות היהודית אצל רבים מיהודי גרמניה, שהם ניסו פשוט להיטמע ולהיות שווים כמו כולם. מאוחר יותר התחילה גם תנועת הרפורמה, שאספה אליה יהודים רבים שהזדהו עם ערכי התנועה. דווקא לקראת סוף המאה ה-19 התחילה להתפתח קצת יותר היהדות האורתודוקסית, אבל גם זה פעל באופן מוגבל. בעצם הקהילה האורתודוקסית התנגדה לרעיון הציוני, התנגדה לתוכנית הציונית של הרצל, והיא אפילו הגדירה את זה כעבירה על חוקי הדת, עד כדי כך. הם האמינו שצריך לחזק את הפעילות הדתית, אבל המפעל הציוני פוגע בה ומנוגד לערכיה. במאה ה-20, אחרי מלחמת העולם הראשונה, השתנה שוב ההרכב של יהדות גרמניה, בעיקר בעקבות הגירה מסיבית של יהודים שלא עברו תהליכים של מודרניזציה, יהודים שהגיעו ממדינות אירופה השכנות עם רצון ליהדות המסורתית שהם הכירו. אני קופצת לשנת 1933. בשנת 1933 חיו בגרמניה מעל 500,000 יהודים. הם היו מרוכזים בעיקר בערים הגדולות, כמו שאפשר לראות פה במפה, בפרנקפורט, קלן, ברלין. הם היו משולבים בתעשייה, במסחר ובתפקידי מפתח פוליטיים, ובכלל תפקידי מפתח. אך בעקבות עליית הנאצים לשלטון, שוב התערער מעמדם של היהודים, והתחילו רדיפות ופוגרומים. אנחנו מכירים את החוקים שחוקקו כנגדם, שנועדו להגביל אותם, ובסופו של דבר הובילו לשואה הנוראה, להשמדה של מיליוני יהודים מגרמניה ומהמדינות השכנות. אחרי המלחמה נותרו בגרמניה כמה עשרות אלפי יהודים בלבד. רובם המוחלט היגרו לארץ או לארצות המערב. ממש מעטים בלבד נשארו במדינה. אחרי השואה יהדות גרמניה נחרבה, ואף אחד לא העז לחלום שתהיה יהדות בגרמניה. אבל הקדוש ברוך הוא מוביל את העולם בדרכים שהן לא צפויות ולא מובנות לנו. הקהילות שהיו שבורות ומרוסקות לאט לאט החלו בניסיונות להיבנות ולבנות מחדש. בשנת 1990 מנתה קהילת יהודי גרמניה כ-26,000 יהודים. אתם זוכרים, לפני המלחמה היו 500,000. רוב היהודים מתוך ה-26,000 האלה היו מהגרים שהגיעו מארצות מזרח אירופה. מעטים מהם היו ניצולי שואה ופליטים גרמנים ששבו לחיות בגרמניה אחרי המלחמה. באותה תקופה נפלה ברית המועצות, נפל מסך הברזל. ממשלת גרמניה החליטה לפתוח את שעריה ולקלוט יהודים, שהם יהודים על פי חוק השבות, מתוך איזשהו ניסיון לתקן את העוול שהתחולל בה ולבנות מחדש את הקהילות שהוחרבו. בהזדמנות הזאת שהציעה ממשלת גרמניה, הגיעו מעל 100,000 יהודים מברית המועצות לחיות שם. הם קיבלו סל קליטה נדיב ותנאים סוציאליים, ומכיוון שההגדרה הייתה שיהודי על פי חוק השבות זכאי להיכנס למדינה, הגיעו רבים שהם לא יהודים לפי ההלכה, אבל יש להם קשר משפחתי מסוים ליהדות. לפני המלחמה, היהודים היו מרוכזים בערים הגדולות, כמו שראינו כאן, קהילות מאוד גדולות וענפות בריכוזים גדולים.
ואחרי שהממשלה הגרמנית פתחה את שעריה בפני היהודים, זה המצב שנוצר. היא פיזרה אותם במתכוון ברחבי המדינה, וככה נוצרו כ-130 קהילות קטנות, קטנטנות ומפוזרות. אתם רואים שכל הנקודות הלבנות, אלה הקהילות שנמצאות ברחבי גרמניה, ממש בתפזורת עצומה. הקהילות האלה מורכבות בעיקר מיוצאי ברית המועצות, בין 70% ל-90% מכל קהילה זה יוצאי ברית המועצות, שיש להם מאפיינים מאוד ייחודיים ושונים. קודם כל, הם דוברי רוסית, הם לא דוברי גרמנית. למרות שהם חיים בגרמניה כבר לא מעט שנים, הם מקפידים שלא ללמוד גרמנית ולא להיטמע במדינה הזאת שבה הם חיים. הם מהגרים בעצמם שהגיעו מברית המועצות, או שהם ילדים של מהגרים שהגיעו מברית המועצות, הם לא מרגישים איזושהי שייכות לאומית למדינה. הזהות היהודית והלאומית שלהם היא מאוד מאוד מורכבת. מצד אחד הם מאוד גאים במורשת הרוסית שבה הם חיו, אבל מצד שני הם גם אסירי תודה למדינה המתקדמת הזאת שקיבלה אותם ופתחה את השערים ונתנה להם תנאים טובים. לגבי הזהות היהודית, אפשר להבין שהזהות היהודית שלהם מאוד חלשה. אחרי שהם חיו תחת השלטון הקומוניסטי, בעצם לא התאפשר להם לחיות חיים יהודיים, הם לא התחנכו על ברכי היהדות, הם לא קיבלו את היידישקייט ולא יכלו גם להעביר את זה לדור הבא, כי פשוט הם לא הכירו את זה. בנוסף, יש הבדלים משמעותיים מבחינה תרבותית בין היהדות השמרנית הגרמנית ליהדות הרוסית. הרוסים, יוצאי ברית המועצות, מאוד הקפידו ככה לשמר את המסורות שלהם ואת הזהות היהודית שהם ספגו, וזה הוביל לחיכוכים קשים מאוד בינם לבין המקומיים, למרות שהמקומיים היו מעטים, אבל היו באמת חיכוכים קשים מאוד. הנקודה האחרונה המשמעותית היא שבאמת בעקבות ההגירה, ההתבוללות שהייתה, הרקע המורכב שממנו הם הגיעו, יש ממש חוסר בקשר ובחיבור עם הקהילה היהודית. עכשיו בואו נוסיף לזה את העובדה שהקהילות נמצאות בתפזורת כל כך גדולה, ורוב הקהילות הן באמת מונות רק כמה עשרות אנשים. אין אפשרות ריאלית להציב רב או מנהיג לכל קהילה, וככה בעצם החיבור ליהדות הוא מועט מאוד, חלש מאוד, והוא בעיקר חיבור תרבותי, הוא לא חיבור דתי. היום הקהילה היהודית בגרמניה מונה כ-150 אלף יהודים, היא הקהילה השלישית בגודלה במזרח אירופה. למרות המורכבות והאתגר הגדול שתיארתי, ב-20 השנים האחרונות יש צמיחה והתחדשות של הקהילות האלה. גם בקהילות הקטנות, אבל בעיקר בקהילות הגדולות, בברלין, מינכן, פרנקפורט ועוד. בקהילות הגדולות יש רבנים שמנהיגים את הקהילה. ישנם מרכזים קהילתיים, בתי ספר יהודיים, פעילויות תרבות מגוונות. בנוסף לזה, יש רבנים ניידים, ככה הם נקראים, שהם בעצם מבקרים את הקהילות הקטנות האלה, ופועלים בהם כמה שאפשר. הם מגיעים לשם פעם בחודש, פעם בשבוע, פעם בחודשיים, כמה שהם מצליחים להגיע, ומחזקים את הקשר של האנשים שם לקהילה ולמסורת היהודית. חשוב לציין גם שהממשלה הגרמנית היא תומכת בקהילות האלה בצורה מאוד משמעותית. היא נותנת להם מבנים ותקציבים גדולים לצורך הקיום שלהם. כמעט בכל מקום בגרמניה, בתי הכנסת שתראו הם מרשימים וגדולים, אין שם מספיק אנשים בשביל למלא את כל החלל. וברוב הקהילות גם יש הנצחה בולטת מחוץ לבית הכנסת שהיא תזכורת מתמדת לאסון העצום שפקד את היהודים שם. בצד ימין אפשר לראות את בית הכנסת בשטוטגרט שהוא מבנה מרשים מאוד מבחוץ ומבפנים. כאן אנחנו רואים את חזית המבנה שהיא אנדרטה לנספים בשואה. בתוך בית הכנסת יש איורים רבים של בית הכנסת כמו שהוא נראה לפני שהוא הוחרב בשואה. כל בתי הכנסת הוחרבו ובעצם נבנו מחדש לאחר מכן. בצד שמאל אנחנו רואים את בית הכנסת במינכן שהוא מעוצב כמו גוף של תפילין. האבנים שמקיפות אותו הן מזכירות את אבני הכותל. הם אומרים, הכותל הוא שריד, ככה גם אנחנו, גם הקהילה היהודית היא שריד, שריד לעם הנצח ולתופת הנוראה.
בשנים האחרונות קמים גם ארגונים גרמניים נוצריים שממש רואים שליחות בחיזוק הקהילות היהודיות ובתיקון של מעשי אבותיהם. וזה כמובן אל מול הכחשת השואה, האנטישמיות שמתגברת שוב בגרמניה ובכלל בשאר מדינות אירופה. כאן אתם יכולים לראות מעט תמונות מהביקור שלנו במוזיאון השואה בטובינגן. טובינגן היא עיירה שכנה לרויטלינגן, שם היינו בליל הסדר. והמוזיאון הזה בעצם מוקם על ידי קבוצה של נוצרים שרואים משימת חיים של ממש בסיפור האמת על מה שהתרחש בשואה. הם משלמים על זה מחיר אישי מאוד יקר, ההתנגדות אליהם מתוך הגרמנים המקומיים היא עצומה, ובכל זאת הם ממשיכים בכל הכוח. אנחנו התרשמנו במיוחד מהמשפחה שאירחה אותנו בביקור שם בטובינגן, היינץ וקארול. היינץ סיפר לנו שכל הבנים במשפחה שלהם קיבלו את השם היינץ במשך 8 דורות, וכשנולד לו בן, הוא נתן לו את השם אברהם, לא פחות ולא יותר, כדי לסמל את החיבור העמוק שיש לו לעם היהודי. הוא, לצערנו, נצר למשפחה ששירתו בצבא הנאצי, שהיו שותפים לכל ההרג והרצח שהיה שם, והוא מרגיש שהוא חייב לבוא ולספר את מה שקרה ולתקן את מה שאבותיו עשו. לכאורה, במשך למעלה מ-1,000 שנה, היהודים חיו בגרמניה בלית ברירה. לא היה להם מקום אחר להיות בו. אבל האם גם אחרי שהוקמה מדינת ישראל, האם אנחנו צריכים עכשיו לבוא ולנטוש את המפעל היהודי בגרמניה, בכלל בחוץ לארץ? אם בעבר הממשלה הגרמנית היא זאת שרדפה אותנו, היום הממשלה הזאת, אותה ממשלה, מזכירה לנו שיש יהודים רדופים שצריכים את העזרה שלנו והיא תומכת בהם ומחזקת אותם. העשייה החשובה של השליחים והרבנים בגרמניה היא בעלת ערך בל יסולא בפז. ממש מדובר בהצלת נפשות. האנשים שמרכיבים את הקהילות שם היום הם אולי לא ממש חיים אורתודוקסים כמו שאנחנו מכירים, אבל הם נאחזים חזק חזק בשורשים ובחיבור ליהדות, גם אם הם לא מבינים את הפן הדתי או את ההיסטוריה היהודית באופן מלא. אני רוצה לסיים בשתי נקודות, שהם המסר החשוב שאני למדתי מעשייה בגרמניה. לעניות דעתי, מתוך הסתכלות על התמונה הרחבה, אנחנו, הדור שנוצר ונולד וגדל בארץ, אנחנו לומדים תורת ארץ ישראל ולא מבינים כל כך לפעמים מה עושים עדיין היהודים בחוץ לארץ. אנחנו מקבלים תזכורת, אולי מהמקום הכי פחות צפוי. כמה יהודים יש שם שעוד זקוקים לנו, לתורה שלנו? אולי בשפה אחרת, אולי בסגנון אחר, אולי מתוך בניית קשרים, אבל הם משוועים לנו, הם וכל מה שסביבם. העולם משווע ליהדות. נקודה השנייה, חלק מתהליך התחלת דגאולה, זה לא רק מה שקורה בארץ ישראל, אלא גם ההכרה של ביום ההוא יכירו וידעו כל יושבי תבל. עצם ההכרה של ממשלת גרמניה אחרי למעלה מ-1,000 שנים של רדיפות וחשיבות קיומה של הקהילה היהודית והתמיכה העצומה שהיא מעניקה, היא ממש זה, ממש התחלה של ביום ההוא יכירו וידעו. בתמונה הזאת אנחנו רואים את החנוכיה, מוצבת בכיכר המרכזית ליד הברנדנבורג הטור, שער הניצחון בברלין. זהו שער שבעצם מסמל את השחרור של גרמניה, את השילוב של המזרח והמערב. והחנוכיה הזאת שמוצבת שם במרכז העיר, ברוב עם, ומודלקת בכל לילה מלילות החנוכה, באמת, באדר ובפאר, היא מזכירה לנו שאנחנו עוד שם. ושאנחנו, יש תקומה לעם היהודי ויש עתיד לעם היהודי גם מתוך החורבות הכי גדולות שאפשר לדמיין. ואני מאחלת לנו עכשיו ערב חג השבועות שאנחנו נדע לזהות את הניצוץ של כל יהודי, ונדע באמת להדליק את האש הזאת ולהבעיר אותה עוד יותר כמה שאפשר, ולחזק את האחים שלנו שנמצאים שם בתפוצות, ולהבין שיש לנו אחריות עצומה על הכתפיים, בחיבור שלהם אל היהדות, אל המורשת, אל החוליה בשרשרת, ולהיות פשוט שם בשבילם, בכל האמצעים, בכל הדרכים, ועם הלב פתוח כמה שאפשר. חג שמח לכולם ולילה טוב.